ריי הוא כלב מקסים, בן שנה, הוא חמוד, ואנחנו יודעים שהוא כלב שיכול למצוא בית מהר, אבל חשוב לנו באמת שהוא יגיע לבית הנכון, מישהו שמבין שהוא עדיין צעיר והוא עדיין יכול לעשות נזקים, יש לו חיבה קטנה לאכילת גרביים ולכל מיני איסוף זבל מהרחוב, אז צריך לקחת את זה בחשבון, ובאמת מי שלוקח אותו לשים עליו עין כשמטיילים איתו. בגדול הוא כלב חברותי, הוא מסתדר עם כלבים אחרים, הוא אוהב ילדים, הוא מסתדר, הוא יהיה אחלה כלב במשפחה, חשוב משפחה עם הרבה סבלנות, בואו לאמץ אותו, בואו לתת לו בית אמיתי לכל החיים.